השבוע בסדר חברתי. מה מחפשים פעילי שמאל בהפגנת החרדים? לא נמית ולא נמות בשירות הציונות. ליבי במזרח, הכסף במערב. על האפליה בהקצאת משאבים לתרבות המזרחית. במקום להקים מנהיגות מתוך דימונה, לתת לאנשים שם את הכסף, בשביל להקים תיאטרון, הוא מביא חבר'ה תל אביבים. על המשך העסקה קבלנית במשרד החינוך. מורות של בית הספר מלמדות תלמידים של בית הספר, במבנה של בית הספר, אבל מי שמעסיק את המורות בפועל זה זכיין. מהדדות את יפה, סיור קולי במנשיה. זה גן הכובשים, היסטוריה חקוקה במרחב. מפה החמור, חיילים מחרימים חמורים בשבת. מבחינתי זה גניבה, אני כאן מונע גניבה. מה הוא גונב? לא יודע, גונב חמורים, אולי גם... הוא גונב חמורים. נשים עובדות מתאגדות, ביום שישי בימת רחוב לציון יום האישה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לצד מאות אלפי החרדים שהפגינו בתחילת השבוע נגד הגיוס הכפוי לצבא, הפגינו בתל אביב עשרות פעילים בסולידריות עם הסרבנות החרדית. נשאלת השאלה, מה מחפשים פעילי שמאל במאבק יחד עם קבוצה שנראה כי אין רחוקה ממנה מאידיאולוגיה שמאלית רדיקלית? לא נמית ולא נמות בשירות הציונות. זה לא שמאל רדיקלי, וזה לא עניין של חרדים מול חילונים. אנחנו בדעה שהאופי המשטר צריך להתחלף ממדינת ישראל, ממשטר ציוני, למשטר דמוקרטי. במשטר דמוקרטי יש מקום של כבוד לכל הקהילות, בין היתר גם לקהילה שהחירות הרוחנית שלה היא דתית, ומי שיש לו חירות רוחנית לא צריך לכפות אותו לגיוס, כמו שפלסטיני יש לו זהות לאומית ולא צריך לכפות אותו, וכמו שכל אדם אחר. גיוס בכפייה זה לא אמור להיות במדינה שלנו, ולחרדים אין להם עדיין מקום שיתאים להם בצבא לדעתי, והדרך שלהם תורמת מספיק למדינה. השיתוף פעולה שלנו הוא יחד עם הקבוצות שמעולם לא הכירו במדינה, לא לקחו ממנה לא ביטוח לאומי, לא שום זכות כלכלית. להפגנה היום בירושלים הצטרפו גם משאר הזרמים. זה אומר ששאר הזרמים אימצו את הפרינציפ של הקבוצה הרדיקלית והלא ציונית, ולא ההפך. כי מעדיפים להיות בקריה, ומעדיפים להשתמט, ומעדיפים נגד צהל, במקום לעזור לנו. אבל אם החרדים היו מתגייסים, לא היית עושה שירות קרבי? בטח שאני עושה שירות קרבי. אז זה לא בא בערך חשמלך. גם הם היו עושים שירות קרבי, כולם תראו את שירות קרבי. השבוע הצהירו חרדים הגרים בהתנחלויות כי הם מבקשים להתפנות מהשטחים בעד פיצוי וכי הם תומכים בחרם על מוצרי ההתנחלויות. ייתכן שבתיקו המשתק בין ימין לשמאל, למאבק הזה יש פוטנציאל לשיתופי פעולה מפתיעים. בשבוע החולף התכנסו ארגוני תרבות בהבימה להקמת המטה להצלת התרבות בישראל. המטרה, לפעול להרחבת תקציב התרבות כך שחלקו היחסי מתקציב המדינה יהיה 1%. כמו במרבית מדינות אירופה. אולם יום למחרת התכנסו היוצרים המזרחיים וטענו שגם חלקיק האחוז המתוקצב כיום מפלה אותם, וכי 97% מהתרבות המסובסדת בישראל בכל ערב נתון היא תרבות אירופאית וצפון אמריקאית. מינהל התרבות בוחר לתת כסף לאנשים שמגיעים מהמרכז להקים תיאטרון בפריפריה, כמו שקרה בדימונה. במקום להקים מנהיגות מתוך דימונה, לתת לאנשים שם את הכסף, בשביל להקים תיאטרון, הוא מביא חבר'ה תל אביבים. ואת האמנות והתרבות המזרחית דחקו לקטגוריות שבשוליים, קטגוריות של פולקלור, של מורשת או של תרבות תורנית. לבד מהסטיגמה על תרבות מזרחית כנחותה ולא איכותית, היוצרים העידו על הקשיים שמייצרים הקריטריונים לתקצוב. קיום עצמאי משך שנתיים טרם הגשת הבקשה לתמיכה, הוכחה על מקורות כספיים נוספים, והמורכבות בעצם תהליך הגשת הבקשה דרך מערכת המחשוב הממשלתית מרכבה. ההימחצות בין שיני המערכת והרמה שהיא בנויה לסנן, להדוף, כמו השומר האכזרי בטירה של קפקא,
לעולם לא באמת ניתן לחדור להבנת הבירוקרטיה שמהמנגנון שלה, שהמנגנון שלה בנוי כך לחזק את מה שמוגדר תרבות בהי הידיעה ולזרוק פירורים בתהליך מעומעם ולא שקוף, שאינו מכיל אותנו כלקטורים וכשופטים של התרבות שלנו. הסיפור הזה שבשערי הכניסה עומד איזה שומר סף עם מפתח ולא נותן למישהו להיכנס, זה פשוט טענה מגוחכת ולא רצינית. שרת התרבות הובילה מהפכה בפריפריה שמדברת על זה שהתרבות לא תתנקז רק במדינת תל אביב. לא לחינם יש פריחה תרבותית מסגשגת בבאר שבע, בחיפה, בדימונה, בקריית שמונה, אקו. ויאמרו אנשי מנהל התרבות, אבל מה אתם רוצים? הנה בעשור האחרון יש גופים שהגישו בקשות וקיבלו תקציבים והתקדמו. והם צודקים. יש כמה גופים כאלה. והדוגמה המוצלחת ביותר היא התזמורת האנדלוסית שבנתה מודל ומסורת לתפארת, כך שאנחנו בעצם לא יכולים לדמיין את הנוף התרבותי של ישראל בלעדיהם. אבל מה לעשות? זה מעט. זה מעט מאוד גופים שהצליחו לעבור את המסוכות האלה. אכן, לאחרונה משרד התרבות פעל רבות בהפניית תקציבים לפריפריה ובתמיכה באמנים מרקעים מגוונים. אך הדוברים בערב הזה הצביעו על קיומם של מנגנונים בלתי נראים ועמוקים יותר, שמשעתקים את אי השוויון בחלוקת משאבי התרבות מתוך העמדה הצנטרו-אירופית. ומתרבות לחינוך. למרות שדובר לא מעט על היקף המורים המועסקים כעובדי קבלן, מספרם עלה במאות האחוזים, מ-1,000 מורים ב-2006 למעל 13,000 השנה. משרד החינוך מוציא יותר ויותר את כוח ההוראה שלו למיקור חוץ. כך, במכרזים שהתפרסמו לאחרונה, למיזמים בתי הספר של החופש הגדול ביסודיים, וליבם לתגבור בגרויות בתיכונים. תוכנית שנקראת ליבם, שזו תוכנית תגבור לקראת בגרות, של תלמידים שצריכים תגבור לבגרות, ששם מורות של בית הספר מלמדות תלמידים של בית הספר, במבנה של בית הספר עם רכז של התוכנית, שממונה על ידי בית הספר, גם כן מצוות בית הספר, אבל מי שמעסיק את המורות בפועל זה זכיין, לא משרד החינוך, זה לא חלק מהמשרה שלהן, הן לא מקבלות על העבודה הזאת את כל הוותק וההטבות שהן צברו במהלך השנים. מעיון במכרזי משרד החינוך בולטות הסיבות להפעלת מיקור החוץ. הקבלן והמועסקים דרכו לא יהנו מהזכויות שיש לעובדי הממשלה, וכל הוצאות גיוס והפעלת כוח האדם יהיו על הקבלן. משרד החינוך הציב את הקריטריון של עלות ההצעה בעדיפות כפולה מקריטריון האיכות. החלפת זכיין כל כמה שנים עולה כסף, ולממן את עורכי הדין שמטפלים בתביעות של העובדים המנוצלים עולה כסף, והקבלן הוא צריך להרוויח, אז הוא גם גוזר את הקופון שלו, ויש גם תשלומי מע"מ כשזאת קניית שירותים. כל המרכיבים האלה הם בפירוש מייקרים את השירות בצורה מלאכותית ולא נחוצה. שי פירון נכנס לתפקידו וביום הראשון לתפקידו הכריז שתוך שנתיים לא יהיו מורי קבלן. מאז שהוא נכנס לתפקיד פורסמו למעלה מ10 מכרזים של הפרטה של תוכניות חינוכיות. משרד החינוך התחמק מלהשיב עניינית לשאלתנו מדוע בחר להרחיב את מיקור החוץ. ומ-2014 ל-48. כחלק מהניסיון להעביר לאלו שמעוניינים בכך חוויות ממה שקרה כאן ב-48 ולפני, הפיקו יוצרים פלסטינים סיור קולי ביפו. סיור שמנסה להעביר אותן חוויות באמצעות קולות וצלילים. השבוע לקחנו טלפון ואוזניות ויצאנו לסיור בעבר, בשכונת מנשיה, השכונה היפואית שוקקת החיים שנותרה ללא זכר. זה גן הכובשים. היסטוריה חקוקה במרחב. פעם היה פה אזור בנוי, איפה שעכשיו מגרש המשחקים והעצים, היו פעם בתים, חנויות, איפה שגינת הכלבים כאן מקדימה, היה בית ספר. האפליקציה מתארת את מה שקרה פה במרחב הזה, היא מחיה אותו. כל הפארק הזה הוא בעצם בנוי על הריסות השכונה, שהם נדחפו בבולדוזרים לים, וזו הסיבה שבים מאחורינו אין חוף, אין חול, אלא הוא בעצם כולו סלעים. זה לא תוצאה של הטבע, זה תוצאה של ההרס. וכל מי שהולך בפארק הזה, הוא בעצם דורך על השרידים של השכונה. בהתבסס על רעיונות עם פליטים פלסטינים ממנשיה, כתבו יוצרי הסיור הקולי סיפור בדיוני, אשר מומחז על ידי שחקניות, שחקנים ואמני סאונד. מה שאתן רואות לפניכם זה לא סתם מסגד.
חסן בק, שהיה מושל יפו, בנה אותו כדי להבטיח את התפשטותה של יפו צפונה ולחסום את התפשטותה של תל אביב לעבר הים. אם ככה, האזן, ההזמנה לתפילה שאותה אתן שומעות עכשיו, היא לא הצלילה היחיד שבוקע מהצריח הזה. משתמשים בו כדי להודיע הודעות, לשדר נאומים פוליטיים, וגם יורים ממנו. צלפים משתמשים בו כעמדה, ויורים ממנו אל רחובות תל אביב. המסגד הזה, בניגוד למסגדים אחרים באזור של תל אביב יפו, נשאר על כנו. יש אומרים שהוא נשאר על כנו בזכות קשרים פוליטיים. הוא מאפשר לנו לזכור שהייתה אוכלוסייה פה שלמה מסביב. ניתן להוריד את הסיור הקולי בעברית, ערבית ואנגלית מהאתר echoingyafa.org. מעצרי פלסטינים בידי הצבא זה לא ניוז, אך מעצר חמורים, כפי שקרה השבוע בדרום הר חברון, זה אולי משהו חדש. מעשה שהיה. מה הבעיה? תגיד את זה עוד פעם. תגיד את זה עוד פעם. החמור מוחרם? זה דבר חדש. למה הוא מוחרם? דשר, דשר, למה הוא מוחרם? מהסצנה עולה כי חיילי צה"ל לקחו על עצמם משימה נוספת. פיקוח על גניבת חמורים תוך ניסיון בירור מי בעליהם. מבחינתי זה גניבה, אני כאן מונע גניבה. מה הוא גונב? לא יודע, גונב חמורים, אולי גנב. הוא גונב חמורים? אולי גנב לאבוק בית החמורים. לא, הוא לא גנב לאבוק בית החמורים. לא יודע, אתה אומר. תביאו רק לחמורים מים בבקשה, ומספוע שיהיה להם ככה קוב טוב לאכול. תקליט גם את זה. מים מינרלים. מהקולר. לאחר זמן מה החליט המפקד להחזיר את החמורים לפלסטינים. אין ספק שאכן יש מחסור בחיילים בצבא ודרושים למשימות כאלו עוד אלפי חיילים חרדיים לחיזוק השורות. ולפני סיום, בשבת יצוין יום האישה הבינלאומי במגוון אירועים. ביום שישי הקרוב תתקיים בימת רחוב במתחם הבימה בתל אביב תחת הנושא נשים עובדות מתאגדות. מספר מקומות העבודה פוחת והבטלת נשים בקרב יישובי הפריפריה עולה. ביישובים הערביים 75% מהנשים אינן עובדות בגלל מחסור במקומות עבודה. באירוע נשים יהודיות וערביות תדרושנה מהממשלה להפסיק להזרים כספים לעשירון העליון על חשבון רווחת האזרחים, להשקיע ברווחת הנשים העובדות ולא במיליטריזם, להכיר בזכותן להתאגד ולדרוש שכר הוגן ותנאים סוציאליים. יום שישי הקרוב, 10:30 ברחבת הבימה בתל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.